חברים, תראו, מצאתי מפה שיש לי בה פליי, יש לי בה היימבוט, שזה כאילו, שזה מכוון אם יש מישהו במפה, וגם אם הוא זז, זה עדיין יודע איפה הוא נמצא, וזה כאילו מכוון עליו תמיד. תמיד יכוון עליו. יש לי כאן גם פליי, הקוד למפה זה 5872 4335 0779. אתם יכולים לעבוד עם זה על חברים שלכם. יש שם חדר למעלה שיש בו את כל הנשקים שאפשר, וגם יש כאן חדר סודי שנפתח אחרי כמה זמן כדי להשיג את כל הפליי ואת הירייה שמכוונת. אתם צריכים לבוא לקיר הזה. יש לכם כאן חדר, אתם יכולים לשים כאן כזה שזה תמיד יכוון על בן אדם. יש לכם כזה שזה מעלה לכם במקום ל-100 חיים אז זה 200 חיים, ויש לכם כאן פליי ויש לכם יותר דמג' וזה וכל מיני